אני לא יודע אם שכנענו אתכם או לא, אבל הצגנו לכם את העובדה, ולצערנו היא עובדה, שהבעיה היא בכלל לא מסריקה. יש בעיה קטנה מסריקה, אבל הבעיה העיקרית היא בטיפול בתיק אחרי כן. אז תכף שרון, שהוא מנהל החדש של המחלקה שעוסקת בכל נושא הכיפול וכל החשיפה, יציג את מה שהוא יציג. אני רוצה אותו קדימון למה שהוא אמר. אנחנו עוסקים כרגע בחומרים של ילדי תימן. בחומר של ילדי תימן יש עדות של פרופסור יהודה היס, שמסר עדות לפני ועדת קדמי בסוף שנות ה-90. כבר שנים מחפשים אצלנו, לא מהבוקר עד הלילה, מפעם לפעם, במשך השנים, חיפשו שוב ושוב, תמצאו לנו את העדות של פרופסור היס, היא מעניינת. ולא ידענו למצוא את זה, כי היו או 600 או משהו כזה עדויות, והרבה קופסאות, ובשום מקום לא כתוב יהודה היס, אז או שאחד מאיתנו יקרא עד שימצא, או שלא. אז התשובה היא שלא. בגלל שאנחנו מכינים עכשיו את חומר של ילדי תימן שיעלה לאינטרנט, אנחנו עוברים על כל החומר, ומצאנו את הפרוטוקול של העדות של יהודה היס, כמו פרוטוקול של כל האחרים. בכל פרוטוקול שאנחנו מוצאים, אנחנו רושמים במטה דאטה את שם בעל העדות, בשם הילד שחיפשו, בשם כל מה שעוד. וזה אומר שכאשר אנחנו נעלה את החומר לאתר עוד מעט, ותרצו למצוא את הפרוטוקול של יהודה היס, אתם תקליקו יהודה היס ותמצאו אותו. למה אני אספר את הסיפור הזה? כולכם מבינים אותו. כשאמרתי לכם ששני שליש מהחומר מקוטלג ושליש לא מקוטלג, שני שליש מהחומר המקוטלג הוא לא באמת מקוטלג, אלא יש עליו זיהוי שכתוב דיוני ועדת קדמי, 2 ביולי 1997. מה היה שם בפנים? יהודה היס או מישהו אחר? דיברו על זה, דיברו על האור? אין לנו מושג, וגם לכם אין מושג. במהלך שאנחנו עושים כרגע, כאשר אנחנו כבר פותחים את החומר אחרי שמשרד, ואין לנו ברירה על בגלל ימי חשיפה, שגם שם יש פלונטר שנדבר עליו אחר כך, אנחנו עושים כמה פעולות, וזה מה שרציתי ששרון יציג. שלום לכולם. רציתי להראות לכם קודם את האתר, כמו שם אתם מחפשים. רציתי להראות לכם דוגמה לתיק שהוזמן. זה התיק שהזמינו, מכון לפקידות בשפות יעל בת ים כרך ב'. אני רוצה להסביר לכם על התהליך מהרגע שאתם מזמינים תיק עד לרגע שהוא עולה לאתר. יוסי דיבר על הסריקה. מה זה אומר פיזית לשלוח את התיק בסריקה? התיק יוצא לסריקה, הוא חוזר לכאן, הוא מותן למערכת. יש איזשהו שלב שבחלקת חשיפה עוברת למטה הדאטה של התיק, מבינה אם יש פה משהו בעייתי בתיק. צנזורה או משהו ביטחוני. ויעקב אמר שהוא בעצם מייצג את מחלקת חשיפה, והוא ידבר איתכם על זה. אני מדבר על התחום של חשיפה בלמסית. מה אנחנו עושים כשהתיק הוא בלמסית? זה לא בעיות של צנזורה או בעיות של יחסי חוץ או סיבור. כשזמנתם תיק באתר, זה היה נראה כך, שאין סריקה לא באתר, לחצתם, הזמנתם את התיק, ואז אני אמור לטפל בתיק. אני אראה לכם, שמערכת מסרדת לעבור, ננסה להיכנס שוב. עכשיו, שרון מכניס אותנו למערכת הפנימית שלנו, שנקראת רימון. עם הסיסמה שלו, שכולם ידעו. באמת, אתם לא יכולים, כי זה רק בבניין הזה, אי אפשר להגיע לזה משום מקום אחר בעולם. תראו, המערכת כרגע לא עולה, אבל הכנתי בקה. הוא כבר צילם את המסך, נתקע. קיבלתי תיק. עכשיו אני אמור לעבור, קודם כל אני מתחיל לעבור עליו. זה אומר לעבור על עמוד עמוד. אני פשוט מתחיל לקרוא את התיק. זה לא קריאה מילה במילה, אבל אני אמור לעבור עליו. אם אני מזהה דברים שקשורים שיש בהם צנעת פרט, לדוגמה תעודות זהות, מידע רפואי של אנשים חיים, זה יכול להיות מפורטים פה מקרי סעד, בעיות של רווחה, אני אמור להשחיר את החלקים הבעייתיים. זה אומר ממש פיזי, בוא נראה מה עושה פה, ממש פיזי לעבור ולהשחיר את התאים הבעייתיים. לדוגמה,
לדוגמה, מצאתי שהקטע הזה הוא בעייתי, זה יכול להיות אפילו מילה, זה יכול להיות שם, זה יכול להיות תעודת זהות. אני ממש עובר עכשיו... לגבי עצינת פרט, נניח שאני כותב על היסטוריה של הזנות בשנים הראשונות במדינת ישראל. אוקיי. אז מה אתה עושה עם זה כזה? הזמנת תיק שקשור לזנות. בתיק מפורטים לדוגמה שמות של זנות. אני אמור להסתיר את השמות. אני אמור לעבור על התיק ולהסתיר את השמות. כל עוד הם בחיים, ברור ש... וגם אחרי, יש לנו מערכת כללים. לדוגמה, אני חושב של אחרי מות אדם, זה עוד כמה, משהו כמו 40 שנה. יש לנו את ההחלטה, יש לנו התעסקות. זה לא מדוע, משהו בעייתי, אני לא רוצה... עכשיו, הזכרתם את האולם. אולי בעבר קיבלתם, אני לא יודע. אבל גם לאולם לא היית אמור לקבל חומר כזה. בעייתי. באולם, מה שקרה, זה שאם אלנה זיהתה של תיק התעסק בזנות, ויש שם שמות של זונות, היא פשוט לא נתנה לכם את התיק. שזה כמובן אי אפשר לעשות היסטוריה חברתית. נכון. עכשיו אנחנו ניתן לכם את התיק, רק אנחנו נשחיר את השמות. תקבלו את התיק. אוקיי, עברתי על התיק. ביררתי אם יש בו בעיות של צנעת פרט, אם יש בו בעיות של הגנת שמו הטוב של הנפטר. לדוגמה, יש תיקי, לא יודע, נתיחה אחרי המוות. אני רוצה להסתיר את הצילומים קשים. אני מסתיר את זה, וזה הכלי שאני עובד איתו. לאחר מכן אני משטח את התיק. אני לא רוצה שחלילה יהיה אפשר כמובן להזיז את ההשחרות שביצעתי. זה השלב הראשון של החשיפה. זה אומר, לדוגמה, בתיק הזה, זה לא בעייתי, יש בו 18 עמודים, שזה לא הרבה עבודה, אבל יכול להיות תיק שיש בו 146 עמודים. שפה לדוגמה, מחול לפקידות ולשפות יעל בת ים, פה לדוגמה יש ציונים של אנשים. יש פה על אנשים שרצו לסלק אותם מבית הספר. יש פה השחרות שבוצעו בתיק. עובד עבר על כל התיק, והשחיר קטעים שהם בעייתיים, שמות של, דוגמה, ציונים של אנשים, אנשים שסולקו מבית הספר, דברים שהם בעייתיים מבחינת צנעת פרט. אגב, אתם מבינים שהדבר הזה שאתם רואים פה זה אגב. כשאנחנו סורקים, סתם הסבר, כשאנחנו סורקים, האלגוריתם של המכונות הסריקה זה שגב של מסמך לא סורקים. אבל אם המחשב מזהה ולו סמל כלשהו, אז הוא סורק אותי. אז כשהנייר הוא מאוד דק, אז המחשב רואה את האותיות מקדימה עוברות לאחורה, אז הוא סורק. אז החלטנו לא להוציא את זה, כי זה יהיה המון עבודה. כן, זה הגב. אוקיי, לא פשוט. בוא נגיד שעברנו על כל התיק, עברתי, השחרתי את כל מה שקשור לצנעת פרט. השלב הבא הוא, אני רוצה גם לקטלג את התיק הזה. אחרי ששיתחתי, החלפתי את הקובץ שיועלה לאתר, עכשיו אני רוצה לקטלג את התיק. כי באתר, בוא נראה לכם דוגמה, הקטלוג למשהו שהוא לא סרוק, שימו לב, יש פה רק את הגוף היוצר, שזה בלשכת מנכ"ל למשרד החינוך, המנהל הפדגוגי, ושם. מישהו הזמין את התיק הזה, התיק הזה עוד לא פיפל. וזה, הוא הזמין אותו כי הוא חיפש, יכול להיות שהוא חיפש את הגימנסר, יכול להיות שהוא חיפש משהו מהקטלוג שהזכרת. אבל אחרי שאני חושף את התיק, אני כבר מקטלג אותו בצורה הרבה יותר משמעותית. כדי שאחרים יוכלו למצוא אותו בצורה הרבה יותר קלה. אני מתאר את התיק. דוגמה, נכיל התכתבויות של המכון לפקידות לשפות יעל בת ים בנוגע לפיקוח. אני מתאר ממש מה יש בתיק. אני גם, פה בעצם אני נוגע בהשערה. אני יוצא, יש לנו מערכת של ישויות ידע. אתה לא כותב את השנה שזה? את השנה? בתיאור? כן. אוי, יש את השנה, אתה רואה מן כאן. מתאריך התאריך. כאן אתה רואה התאריך הוא מיום. עד יום. ממש פר יום. אני רוצה לדבר קצת על ההשערה. מה אנחנו עושים עם התיק מעבר לחשיפה. אנחנו בנינו מערכת של ישויות ידע. של נושאים, אירועים, אישים ופרויקטים. ואירועים. עכשיו זה אומר שבעצם... וגם ארגונים. זה אומר, אני אתן לכם דוגמה לתיק שהשארנו. הנושאים שאושרו פה הם בתי ספר מקצועיים, רגולציה, בחירות לכנסת, חינוך מקצועי, שכר לימוד. עכשיו תראו שפה גם נושאים שהם מוסתרים פה אמנם בתיאור, במקרה הזה אני עברתי על התיק, הם עסקו בסקרים בנוגע לניסויים. עכשיו, כל זה, אנחנו השארנו את התיק הזה בישויות ידע. מה זה בעצם ישויות ידע?
אנחנו בעבר היינו... יצרתם תגיות בעצם. סוג של. אבל זה תגיות, אין תגיות חכמות. בכל אישות ידע יש תיאור קצר על אישות הידע. אנחנו גם הכנסנו תאריכים באישויות הידע. אתן לכם דוגמה עכשיו בילדי תימן שאנחנו עוסקים. יש לנו אישויות ידע של... עשינו ארגונים, אז מחנות עולים. עכשיו, דוגמה מחנה עולים אין שמר. אני יכול ליצור, יצרנו את כל מחנות העולים הקיימים, את כל בתי החולים המעורבים בפרשה, את בתי העלמין, את הנושאים, את האישים שקשורים לפרשה, ואנחנו בעצם יוצרים איזה סוג של קטלוג של החומרים. עכשיו, זה קטלוג שהוא בעצם קטלוג חכם, כי אני יכול גם לקשר בין הנושאים השונים. אני יכול להחליט על נושא על של נישואים, ותחתיו לקשר את נישואים אזרחיים ולדוגמה נישואי תערובת. כך שאם בעתיד אני אחפש משהו שקשור לנישואים ושקשור לחינוך, לדוגמה, לבתי ספר מקצועיים, קשור לחינוך, אני יכול למצוא את זה באתר. או אני יכול לדוגמה לקשר בין בתי ספר, לעשות סוגי בתי ספר. יש בתי ספר מקצועיים, עיונים, אני יכול לקשר לדוגמה הכשרה מקצועית לבתי ספר מקצועיים. אני יכול לקטלג את התיק בקלות. אני לא צריך, כשאני לדוגמה מקטלג את התיק הזה, וקישרתי בין בתי ספר מקצועיים לחינוך, אני לא צריך לקשר, לתייג את התיק הזה גם בחינוך. מספיק שאני מקשר אותו, מתייג אותו לבתי ספר מקצועיים. עכשיו, זה לא רק בנושאים, אמרנו, בגופים. אלה גופים שמוזכרים בצורה משמעותית בתיק. וגם במקום. אפשר לחפש לפי זה? כן. לפי שדות? כן. כלומר, אני יכול לחפש רק בגופים או רק... התשובה היא כרגע, אתה יכול לחפש בצורה פשוטה, כי יש לנו מנוע, קנינו מנוע גוגל ביותר ממיליון שקל שנמצא מאחורה, אז אתה תקליד את זה וזה נמצא. מה שאנחנו נעשה בהמשך, אבל בהמשך זה 2017-2018, אנחנו נבנה מפת ידע שאנחנו בונים עבור כל חומרי הארכיון, ואתם תוכלו להשתמש במפת הידע כדרך לנווט אל החומרים. כרגע זה עדיין לא ממש קיים, עוד פעם בגלל תיעדוף, היה נראה לנו שזה לא הדבר הכי חשוב שעושים דבר ראשון. אסטרטגית, ארוך טווח, אנחנו חושבים שזה חשוב מאין כמוך. יהיה אפשרות מתישהו לעשות חיפוש... לצורך ערך מוזר, שאני יכולה להגיד, לעשות חיתוכים, מחינוך, אז חייב לסרט את הספציפיות. עכשיו, ניתן לקשר בין כל אישות ידע לכל אישות ידע. לדוגמה, אני יכול לקשר בין המקענים השונים בלשכת מנכ״ל שר, לא יודע, לשכת משרד התחבורה. או שאני יכול, לדוגמה, לקשר את כל השרים שהיו במשרד הרווחה. אני מקשר אותם לפי תאריכים. אני מקווה שבעתיד, באתר, כל הקשרים האלו יוצגו, וכך תוכלו להגיע לחומרים שאתם מחפשים. אם בעבר, אם התיק הזה היה עולה לכם בחיפוש רק מהקלדה כלשהי בשם, היום הוא עולה לכם בכל נושא שאתם תחפשו אותו רלוונטי, בכל גוף רלוונטי, וגם אתם יכולים לחפש אותו לפי המקום. כלומר, אם אני אחפש עכשיו משהו שקשור, אני מקווה שבעתיד, הקרוב, באתר יוצג גם אופציה, יוצגת אופציה לחיפוש על פי מיקום. תוכלו לדוגמה לסמן את בת ים ולחפש את כל הדברים שקשורים לחינוך. בתיק הזה יעלה. אנחנו גם מקווים שזה גם יוביל איכשהו לפידבק ממכם. לדוגמה, נכנסתם וראיתם שהתיק הזה אולי קשור לעוד נושא. אני מקווה שאנחנו בעיקר צריכים את זה גם, לא בעיקר, אנחנו צריכים את זה גם לדוגמה בתצלומים. הם מופיעים דמויות בתצלומים שאנחנו לא מכירים. היינו רוצים לקבל גם ממכם פידבק. כרגע אין לנו דרך להתמודד, אבל אני מקווה שבעתיד אנחנו נוכל לעשות את זה. וקובץ האישויות הזה הוא פתוח נגיד? כרגע הוא פתוח רק במשתמע. בעתיד אני לא מדבר בחמש שנים. שנה, שנתיים, הוא יהיה, לדעתי, היהלום, לא, היום היהלום לא. הוא יהיה חלק משמעותי מהאתר, כי אנחנו מאוד גאים בו. זה בעצם אנחנו בונים מפה של הידע, שנמצא בתוך החומרים של הארכיון. כן. זה נשמע, ברור שזה יועיל מאוד. האם יש לכם דרך גם לציבור להכניס את התובנות שלו, או לתקן טעויות? אנחנו מקבלים תגובות מן הציבור. ספרו לנו על הפריט ושאלו על הפריט. הכפתור הירוק מצד שמאל. תסתכל למטה. שרון, תראה. כן. ואנחנו מיד ניגשים לסריקת התיק ובוחנים
עכשיו, דיברתם פה... זה אותו דבר. זה מופיע בכל התיקים, אבל אין ש... כל התיקים. זה מופיע לדעתי תמיד, וכשאנחנו קוראים את המייל ממך, אנחנו יודעים כבר איזה תיק הוא קיבל, כי אתה שלחת אותו מיטיק ושלחתי לך. אנחנו רואים את זה, ואנחנו מעבירים את זה למישהו. עכשיו, אנחנו... רוב העבודה שלנו היא על סריקת תיקים, אבל אנחנו גם עוסקים בהשערה וחשיפה של תצלומים, של סרטים, של מפות. כמה זמן תגיד לוקח לך לעבור על תיק הזה? זה לא פשוט. זה לא פשוט. זה רק אתה או שיש עוד אנשים? לא, זה צוות שלם. צוות שלם של אנשים, שכאשר אתם מקליקים, נדרש לעבור... ויש לך הערכה של זמן? כמה זמן לוקח לך לעבור על תיק הזה? לתת לכם את ה... יש תיקים של 18 עמודים, יש תיקים של 180 עמודים, ויש תיקים של 680 עמודים. זה מאה תלוי, זה פחות או יותר. גם תלוי, יש תיקים שאפשר לעשות עליהם עשרות ההשערות, ויש תיקים שהם מאוד ספציפיים ממוקדים לנושא אחד או שניים, ואין לנו יותר סתם למרוח עוד אישיות יותר ועוד אישיות יותר בשבילי. המטרה היא שכשחסכתי את התיק, אני כבר עברתי... אני אענה כי אתם מבינים נעים מזה. אני, כמנהל, כשאני בונה את תוכנית עבודה, אני יוצא מתוך הנחה עד שלא הוכח אחרת, שבן אדם מטפל בחמישה תיקים ביום. שזה 8 שעות. כן, עכשיו, זה נכון, מה שהבעיה אומרת, המגוון הוא כזה גדול שזה לא אומר, אבל שאני מתכנן תוכנית עבודה, אז אני יוצא מתוך הנחה של 5 תיקים ביום, שזה כולל גם חשיפה בלמסית וגם ההשערה. והשחורות האלה. וילדי תימן כרגע, בגלל שיש לנו לחץ זמן, כי זה חייב לעלות לפני סוף השנה, כי זאת החלטת הממשלה, אז אנחנו שמנו רף גבוה יותר, זה יותר 7 תיקים ביום, ואני לא בטוח שנעמוד בזה, אבל זה לא תיק בשבוע, אבל זה גם לא 20 תיקים ביום. כל הדברים האלה זה דברים שמעכבים בהרבה. שבוע לקחת תיק ורק לעיין בו לראות... יש פה איזה משהו שקשור לצנעת הפרט אני משחררת, או לקרוא ולהבין איזה נושאים ואיזה ישויות ואיזה השערות ואיזה השחרות. זה כבר תיק שלוקח הרבה מאוד זמן לעבור עליו. אנחנו כל הזמן מנסים להאיץ את הקצב, אבל זה לוקח את זה. תראה, אני בעבר בקשר לעניין של צנעת הפרט. אני רוצה להבין אם יש איזה שינוי, כי אני בעבר, למשל ראיתי תיקים, עכשיו אני עבדתי על בדואים, ראיתי תיקים של המשטרה, של כל מיני דוחות, שבאו להם שמות נניח של שכים, מי שיתף פעולה עם מי, מה אמרו עליו וכו'. אני אביא את זה במציאות. עכשיו, זה באופן אישי זה לא מחגין אותי, אבל אני חושב שיכול לעניין אנשים אחרים. עכשיו, ברגע, אני רוצה פה לחדד גם, אני מניח שיש לכם הרבה מאוד התלבטויות סביב הסוגיה של צנעת הפרט, ואתם לא סגורים לנו. יכול להיות שצריך פה לעשות איזו חשיבה, יש פה שאלות מאוד מורכבות של איזון בצנעת הפרט, לבין חופש מידע ודברים מהסוג הזה, שאני מניח שכל פעם אנחנו צריכים להתחיל מחדש להתלבט, זה מאוד מאוד קשה. אנחנו עושים את זה כל הזמן, אבל... אני אדבר על זה קצת עכשיו. אתה צודק, 100% כל מילה אתה אמרת, אני אדבר על זה קצת עכשיו. כן. אני רוצה להמשיך את השאלה הזו באופן מאוד ספציפי, והוא מאוד לא ממצא אותה. דובר על מערכת כללים, טבלת החלטה ושאלה של צנעת הפרט שהיא קיימת כנועל עבודה בארכיון, אם אני מבין אותה. האם אפשר לקבל העתק שלה, או שהיא תפורסם כנועל. אוקיי, עכשיו במקביל לעבודה שלנו על סריקות שמוזמנות דרך האתר, אנחנו עובדים גם על פרויקטים שונים. פרויקט שעכשיו אנחנו עוסקים בו זה העלאת כל החומרים שקשורים לאלימות ילדי תימן ואחרים. זה אומר, בניגוד לתיק שמגיע מהפקדה מסוימת, כאן אנחנו עובדים על הפקדות שלמות. לדוגמה, כל החומרים שקשורים לוועדת קדמי, או שלגי, או בעלול. זה אומר גם חשיפה, מחיקת חומרים שיש בהם בעייתיים, בהתאם גם לכללים שנקבעו מההפקדות האלו, והעשרה. לדוגמה, תיקים שעבדנו עליהם לאחרונה, הם תיקים של פרוטוקולים מוועדת קדמי. אם בעבר כל המתדאטה של התיק היה פרוטוקול מיום כך וכך, היום יפורטו כל העדים שהעידו בוועדה, הנעדרים שהוועדה עסקה בהם, הנושאים השונים, המקומות שהוזכרו, לדוגמה, בתי החולים הרלוונטיים, המעברות, לא המעברות, מחנות העולים,
כל האישויות הידע הרלוונטיות מתויגות לתיק, כדי שכשהחומר הזה יעלה, אנשים ימצאו את מה שהם מחפשים. זו המטרה. יפה. שאלות? כן. האם יש לי שאלה על אישויות המידע אז יש לכם נגיד קובץ ויש משהו נושא חדש, אז אתם מוסיפים אותו ל... איך נעשה התהליך של הוספת אישויות חדשות? הדבר השני זה נגיד לגבי שמות מקומות וכן הלאה, שכמובן הכתיבה שלהם משתנה ממסמך למסמך, והאם אתם מקשרים את זה לאיזה שהם אישויות ידע כמו ה-VF ו-DPDIA? קודם כל, היתרון באישויות הידע שאני יכול להכניס שמות נוספים. לדוגמה, השארתי את התיק במלחמת העצמאות. את חיפשת מלחמת הקוממיות, התיק יעלה כי נכנסתי את זה בשמות הנוספים. זה כלי הרבה יותר חזק מאשר תיאור חופשי. עכשיו, בישויות הידע אנחנו נוכל גם בעתיד לתרגם אותם, במהירות יחסית. לדוגמה, את כל בישויות הידע אני יכול לתרגם לאנגלית, לערבית, או להפעיל איזשהו כלי שתרגם אותם בצורה אוטומטית. אז התיק יעלה גם אם תחפשי אותו בשפה אחרת, או גם אם באיות שונה. עדיין התיק יעלה.